בובות שלי, מה קורה? מה נשמע? היום אני הולכת להראות לכם 15 תלבושות, כן כן, 15 תלבושות, שזה מלא תלבושות, שזה המון, שזה כאילו, אתם לא מבינים איזה בלגן הולך לי פה בחדר, אבל סבבה. קיצר, תלבושות שאנחנו נוכל ללבוש ברגע שיגמר כל הבידוד, כל הקורונה, כל הכל הכל. נכון שיש עכשיו קצת הקלות ואנחנו קצת יותר יוצאים מהבית, אז זה מושלם לתקופה הזאת וגם לאחרי. אז אני ממש מקווה שאתם תיקחו קצת השראה מהסרטון הזה שנהנה. אנחנו הולכים לעשות המון המון פאן, המון צחוקים, המון כיף. אז תכינו לכם משהו טעים לאכול, לשתות, ושנייה אחת לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, להירשם, ותגיבו למטה איזה תלבושת הכי אהבתם. פתיח, ומתחילים. אוקיי, בואו נחליף לתלבושת הראשונה. התלבושת הראשונה היא די קלילה, שמתי את החולצה הזאת, המכופתרת שיש לה וייב כזה של שמש, של קיץ, של... בואו נלך לים. שמתי את זה ביחד עם השורט ורק חצי ממנה הכנסתי לבפנים. אני מאוד מאוד אוהבת את הווייב הזה שהוא די זרוק. התכשיטים שלי זה התכשיטים הרגילים. שתי שרשראות יפות עם זהב. הוספתי את הזוג הגילים הזה שהוא מאוד מוסיף ועושה את זה קצת יותר פנסי. תמיד שאתם רוצים לעשות את המראה שהוא יותר קליל כזה לפנסי, תוסיפו הגילים או תכשיטים וזה שדרג לכם את הכל. אני אוסיף גם פאוט שחור, ועם הפאוט השחור אני גם אוסיף את האולסטאר השחורות שלי שיש להם דאבל סוליה, אז הן פשוט מגניבות בטירוף, הן ממש משדרגות את הלוק. בם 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 בם. אוקיי, נקסט. טוב, אז הלוק הבא שלנו הוא קליצי לגמרי, חוץ מהכובע הצמר המוגזם הזה, אבל זה התאים לי ללוק, אז סבבה. שמתי את החולצה הזאת שהיא ממש הולכת עכשיו והיא מהדיקה. נשארתי עם אותו שורט ג'ינס, רק הוספתי את החגורה. אני חושבת שזה ממש ממש יפה ביחד, הכי קליל שיש. החולצות האלה כל כך יפות, זה כאילו תשעת רגלה אבל עם טוויסט קטן. כמובן שהוספתי גם את התיק הזה שנותן עוד איזשהו טאץ' של לא סתם ילדה כזה. נשארתי עם הסניקר שלי כי אני חושבת שעדיין הלוק הזה הוא ממש נערי, וכמובן הכובע שלי שמשלים את המראה. אוקיי, טוב, נשארתי עם אותה חולצה כי אני חושבת שהיא ממש חמודה, אבל הפעם שמתי לה מכנס אור, שאני חושבת שזה ממש יפה, כי מצד אחד החולצה הזאת היא די נערית, אבל מכנס אור קצת מבגר אותה ועושה את הלוק הזה קצת יותר בוגר כזה. לנעליים החלטתי לשבור את הלוק הזה ולשים את הנעליים האלה שהן כל כך כל כך יפות. קניתי אותן ב-24/7. איך זה נראה ביחד? נקסט. את הלוק הבא אני כל כך רוצה ללבוש כבר, אתם לא מבינים כמה. קודם כל עם התכשיטים, שוב שמתי את השרשרות הרגילות שלי, שאני לא מורידה כמעט אף פעם, והחלפתי את העגילים לעגילי חישוק, כי אני ממש אוהבת אותם עם הלוק הזה. ו... בום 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 בום. שמתי פה את הגופייה השחורה הזאת ביחד עם הבייקר שורטס, ומעל שמתי את הג'קט הזה שאני כל כך אוהבת אותו. הוא די קליל, אז הוא די מתאים לעונת מעבר עכשיו, ואני חושבת שזה ממש יפה ביחד, זה כאילו הכי זרוק ולא לא התאמצתי יותר מדי, אבל עדיין זה נראה מקופד כזה. ובחרתי לשים ביחד איתו שוב את הסניקרס שלי, את האולסטאר הגבוהות. ועכשיו בואו נעבור ללוק הבא, שזה גם עם הג'קט הזה, אבל אם אתם זוכרים נכון, הג'קט הזה בא כחלק מסט. אז נחליף שנייה את המכנס. אוקיי, אז ככה זה נראה ביחד עם המכנס של הלוק הזה. כל כך אוהבת את הסט הזה ביחד, אני מתה על הגוונים שלהם, אני אוהבת את איך שזה נראה. בום, בום, טדאדם, וללוק הבא. אוקיי, אז הלוק הבא שלנו קצת יותר פשוט, והפעם אני לובשת שמלה. לא יצא לי כל כך הרבה פעמים שבא לי ללבוש שמלה, אבל הפעם בא לי ללבוש שמלה. לכל אותם פעמים שפתאום בא לי ללבוש שמלה, היא כל כך חמודה, אז לא יכולתי שלא ללבוש אותה לסרטון הזה. ככה היא נראית, היא ממש יפה, היא ממש גרלי כזה, עם מלא מלא פרחים עליה, בצבע כחול, כמו שאתם יכולים לראות, והיא פשוט מחמיאה בטירוף. אני אגיד לכם מה הקטע, לפעמים בשמלות אני מרגישה פשוט ילדה. השמלה הזאת היא גורמת לי לחייך ולהרגיש טוב עם עצמי, אז אני אוהבת ללבוש אותה, וזה הלוק. אז כן, ובואו נעבור ללוק הבא. הלו, הלו, הלו. אוקיי, אז הלוק הבא שלנו זה אחד הלוקים שהכי, אבל הכי, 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 אני הכי אוהבת פה. אוקיי? דבר ראשון, זה החולצה המאלפת שעליי, כן, כן, היא כזאת יפה. בדיוק מה שאני אוהבת, היא תופסת את הגוף, וביחד איתה שמתי את השורט ברמודה ג'ינס הזה, שאני חושבת שזה שילוב כל כך כיפי וטוב ויפה ביחד. ויחד עם זה בחרתי לשים את האולסטאר הלבנות החצי שלי, שאני ממש אוהבת אותם, הן הולכות לי עם כל, כמעט כל לוק שאני לובשת ביום יום, זה איתם. אז אני ממש אוהבת לשים אותם גם פה. לתכשיטים, בחרתי לשים עגילים קצת יותר עדינות ולא משהו בומבסטי, וכמו שאתם יכולים לראות, בחרתי לשים את העגיל הזה. אני לא יודעת למה, אבל עכשיו שלבשתי את הלוק הזה, פשוט היה בא לי לשים את זה, וזה כל כך חיטים, אז נשארתי עם זה. וזה חבריי, הלוק השביעי, שמיני, משהו שלנו. בואו נעבור ללוק הבא.
אני לא יכולה עם הסרטון של היום, אני פשוט מתרגשת מכל אאוטפיט ואאוטפיט. כלומר, בא לי לצאת החוצה כבר וללבוש את כל הבגדים שיש לי בארון, ואני לא יכולה ללבוש אותם כרגע. תודה. טוב, הלוק הזה זה סט שאני כל כך אוהבת. טרפלס, כמו שאתם רואים, עם חצאית מקסי. ככה זה נראה על הגוף, זה סט כל כך יפה. הוא מחמיא בטירוף כי הוא תופס את כל הגוף, ופשוט אני רוצה לצאת איתו כל כך, בא לי דייט עם הלוק הזה. קוף, בוא נלך למסעדה. קחו אותי למסעדה כיפית, ואני אוכל ללבוש את הלוק הזה. פליז. שוב, כמו שאמרתי מקודם, הנעל אולסטר שלי מתאימה עם הכל, אז היא תתאים גם עם הלוק הזה. בום, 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 בום. אלוהים שישמור, בא לי ללבוש את זה כבר. ללוק הבא שלנו. אוקיי, הלוק הבא שלי זה השמלה הזאת. כן, כן, עוד שמלה. אני פשוט מצאתי כמה שמלות שקניתי בקיץ הקודם ועוד לא שמתי אותם, או ששמתי אותם, אבל פעם אחת לא יצא לי כל כך הרבה, אז הם פה. טוב, אז השמלה הזאת זה שמלה שחורה, קטנה, קצרה, עם פרחים. אני חושבת שהיא ממש ממש יפה. גם היא מחבקת את כל הגוף, יש לה את הקטע הזה שזה די ישר, ואני ממש אוהבת את הסגנון הזה, שזה פשוט מחבק ככה את הגוף, וזה נראה נורא יפה. בחרתי לשלב לה את הכובע הזה כי זה מתאים מבחינת הצבעים, מבחינת הנראות, ואני חושבת שבאמת כל אחת צריכה בארון שלה איזה שמלה כזאת, קטנה ויפה, ומתאימה כמעט לכל לוקיישן, לשדה פרחים, לים, לשקיעה, לכל העולם בחוץ שמחכה לנו. אז כן, בואו נעבור לדבר הבא. הלוק הבא שלנו הוא כולו לבן, אני מאוד מאוד אוהבת ללבוש פיסים שהם לבנים עם לבנים, או שאני אוהבת ללבוש ג'ינס עם ג'ינס, אותו הדבר. אז הלוק הבא שלנו זה הטישרט הזאת שגזרנו אותה ועשינו אותה קרופ, כי בתור טישרט רגילה היא הייתה די מבאסת, ועכשיו אנחנו לובשות אותה קצת יותר. אני אוסיף לפה עוד משהו קטן, בנדנה. חתיים. בן. אבל בנדנה הוסיפה פה ממש, אני חייבת לקנות עוד כמה כי זה טרנד כל כך גדול ואני ממש אוהבת אותו. הדבר הבא זה המכנס כמובן והנעליים. בחרתי לשים את הג'ינס הלבן שלי שהוא ממש יפה, יש לו את החיתוך הזה כאן, הוא לא יותר מדי סקיני והוא לא רחב, וביחד עם זה בחרתי לשים את הנעלי עקב היפות האלה. יש להם צבע מאלף ואני ממש ממש אהבתי את השילוב של כל זה ביחד. פרפקט. ממש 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 אהבתי את כל זה, וללוק הבא. טוב, הלוק הבא זה לוק שאני כל כך, כל כך, כל כך אוהבת. אוהבת הכל, זה נורא מוגזם הסרטון הזה. טוב, אז ללוק הזה נשארתי עם אותו מכנס, והוספתי לו את החולצה והסוודר המהממים האלה. החולצה עם הרבולב והג'קט הוא מזפול. אני פשוט אוהבת את השילוב של הגוונים של בז' עם בז' ובז', כמו שאני אוהבת עם לבן, לבן, ג'ינס, ג'ינס. קיצר, אני ממש אוהבת את זה, כי זה נראה כזה פנסי, וזה לערבים האלה שטיפונת קריר ואת צריכה עדיין ג'קט מלמעלה, אבל את רוצה לראות בם. אז זה בדיוק הלוק בשביל זה. החולצה הזאת יש לה את הקיבוצים האלה שהם פשוט מהממים. אני מאוד אוהבת את הסגנון הזה. הסוודר הוא פשוט מושלם ומחמם בטירוף. אל תשכחו לכתוב לי למטה בתגובות איזה לוק הכי אהבתם עד עכשיו, וכמובן בכללי. אז בואו נמשיך. אוקיי. הלו ללוק הבא שלנו שלוקח אותי בחזרה, ואני פה קצת קיצ'ית, אבל בחזרה ליום שבו הכרתי את חבר שלי. ככה התלבשתי. טאדם, טאדם. אז כמו שאתם יודעים, פגשתי אותו במסיבה, ו... כן, הלוק הזה פשוט מזכיר לי את כל המסיבות שקיעה שהייתי הולכת אליהם, והיה חם בטירוף כי זה היה אוגוסט. אז יש לי את החולצה הלבנה הזאת, היא מקשירה, אני ממש אוהבת אותה, היא כיפית בטירוף, היא נוחה ונעימה, וביחד עם זה שמתי את השורט ג'ינס שאני כל כך אוהבת. זה שורטים קרעים, אני מאוד מאוד אוהבת לשים אותו, כי א' הוא נוח, ב' הוא... ממש יפה. ביחד עם הלוק הזה אני אשים את הנעליים האלה, שזה ייתן לי קצת יותר גובה וקצת יותר כזה וייב יפה כזה ללוק. אני אוסיף את התיק הזה שהראיתי לכם מקודם, ואני חושבת שזה יחבר בין כל הלוק עם הנעליים והכל. אוקיי, אוקיי. בואו נחליף חולצה ללוק הבא. טוב, החולצה הזאת זה אחת הפיסים שאני הכי אהבתי משנה שעברה. זו חולצה שמאוד מזכירה לי כזה את שנות ה... 90 עם הכתפיים הנפוחות, אני מאוד מאוד אוהבת אותה. והחלפתי רק את הנעליים, שזה נעליים... קניתי אותה ממש לפני שהקורונה התחילה, וזה הנעליים האלה מ-To-Go. לכם לראות, יש להם אחלה עקב שהוא לא דק מדי, הוא לא גבוה מדי, הוא פשוט מושלם ליום-יום. הצבע שלהם הוא כל כך יפה וגם די יומיומי. ולתכשיטים, הפעם לקחתי את השיער שלי כזה מאחורי האוזניים, שזה יהיה כזה סילק, והחלפתי רק את העגילים, כמו שאתם שמים לב, אני לא מחליפה את השרשרות שלי, רק את העגילים, וככה זה נראה ביחד, בם, בם,
אוקיי, אז זה הלוק, ובואו נעבור ללוק הבא. אוקיי, אז הלוק הזה מורכב מפיסים ממש ממש פשוטים. הדבר הראשון זה החולצה הזו שהיא חצי כתף בצבע ניודי, כמו שאתם יכולים לראות. אני ממש ממש אוהבת אותה, וביחד איתה שמתי משהו שבדיוק קיבלתי גם לפני הקורונה, אבל לא יצא לי ללבוש את זה פעם אחת, שזה הג'ינס בטלפון השחור הזה. אני כל כך אוהבת איך שהוא מחבק את הגוף ועושה את הגוף מאוד מאוד יפה, ויושב עליו פשוט מושלם. והוספתי כאן איזה בנדנה נוספת שיש לי, שהיא די קטנה, אז פשוט קשרתי אותה ככה, ממש ממש יפה ומוסיף, אז ככה. ממש לא צריך להכביד על הלוק הזה יותר מדי, אז השארתי את זה ככה, נקי ופשוט. עם זה אני חושבת שאני אשים איזשהו סנדל שחור או משהו כזה. לא מצאתי פה, אז בגלל זה אני לא שמתי שום דבר, אבל סבבה. ובואו נעבור ללוק הבא שלנו. אוקיי, הלוק הבא שלנו זה קודם כל החולצה המאלפת הזאת, שהיא ורודה עם מלא מלא פרחים. אני כל כך אוהבת את זה, זה נראה ממש פנסי ויוקרתי ויקר. אז זהו שלא קניתי אותה בכלל בשין, והיא הייתה כל כך כל כך זולה. ביחד עם זה שמתי ג'ינס, שזה הג'ינס האהוב עליי, שאני כל כך אוהבת אותו, די יומיומי. בגלל זה אני אוהבת לשים אותו כל כך הרבה דברים שהם קצת יותר פנסיים. וגם הפעם החלטתי לשים את הנעל הזאת, כי שוב, הצבע שלה פשוט מושלם לכל דבר. סוללה מתה, אז הלו, חזרתי אליכם. מה שרציתי לאמור זה שאני אשים את הנעל הזו, כי היא כל כך יפה, הצבע שלה מתאים לכל דבר, במיוחד ללוק הזה, אז אני אשאר ככה, ובואו נעבור ללוק האחרון שלנו. הלו, הלו, ללוק האחרון שלנו, והפעם אני עם אותו ג'ינס, אבל עם חולצה קצת שונה. בחרתי לשים את החולצה המכופתרת הדי שקופה הזאת, כי זו חולצה שמאוד מתאימה כזה לימים חמים, אביביים. אני מאוד אוהבת את הסגנון הזה, שזה כאילו קצת גדול כזה ואוברסייז וקצת חושף, אבל לא יותר מדי. וביחד עם זה הפעם אני לא אשים משהו שהוא עקב, אני אשים קופקופים זהב, כי אני חושבת שזה משלים את כל הלוק. הוספתי פה עוד איזושהי שרשרת כזאת עם אבן הכי קלים שיש. בם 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 בם, וזהו. אז זהו לבבות שלי, אנחנו סיימנו. אני ממש מקווה שנתתי לכם קצת השראה לכל מיני תלבושות. הלוואי שהכל ייגמר מהר ונוכל באמת לצאת איתם. ואל תשכחו לכתוב לי בתגובות איזה תלבושת הכי אהבתם, לעשות לייק לסרטון, להירשם, ונתראה בסרטון הבא. ביי.